שלום וברכה, רציתי לדבר היום על נקודה מאוד מאוד חשובה. הנקודה שקוראים לה שגרת החיים. כל אחד בעולם הזה יש לו את שגרת החיים שלו. אחד קם בבוקר לעבודה, אחד קם בבוקר ללימודים, אחד קם בבוקר לעסקים, כל אחד עם השגרה שלו. ואנחנו בשגרת חיים שלנו לא שמים לב מה אנחנו עושים. שזה הרגל, הרגל החיים, כל אחד בהרגל שלו עושה היום קבוע לאותו דבר, עם אותם עיסוקים, עם אותם דברים, וככה החיים הולכים וחולפים. לפעמים מתוך ההרגל שאנחנו התרגלנו אליו, אנחנו לא שמים לב האם אנחנו עושים נכון או לא נכון. ואם מישהו בא להעיר לנו, יגיד לנו, תשמע אדוני, זה לא בסדר איך שאתה עושה, אתה צריך להשתפר, פה זה פחות טוב, פה זה, אתה צריך קצת להשקיע יותר, אז אנחנו כועסים. אתה תגיד לי איך לעשות, אני 50 שנה עושה ככה. אבל זה בדיוק העניין, שאתה 50 שנה חי בטעות, הגיע הזמן שתשנה את זה. מצינו בפרשת בשלח, שפרו משלח את בני ישראל מארצו, אחרי 10 מכות שהקדוש ברוך הוא מכה אותו, והנה, אחרי במכת בכורות, שהוא מחפש את משה ואהרון, ואומר להם, יאללה, תצאו, לא רוצה לראות אתכם פה כבר. ואחרי שהוא משלח אותם, הקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו, ומה קורה? עוד פעם הוא יוצא ורודף אחרי בני ישראל. תגיד לי, אדוני, לא מספיק כל המכות שקיבלת? לא מספיק כל מה שעברת? לא מספיק כל מה שראית? אתה עדיין רץ ורץ אחרי בני ישראל? אבל זה בדיוק העניין מה שדיברנו. אדם יכול לחיות בטעות, אדם יכול לדעת שהוא טועה, אדם יכול לראות דברים, אבל זה הרגל שלו. הוא עומד במרדו, הוא רוצה לעמוד במה שהוא קבע לעצמו, במה שהוא החליט, ולא משנה אם אני טועה או צודק, אני עושה ככה. מסופר על איזה יהודי אחד, בן 80, שמצא בגיל מופלא כזה שהתפילין שלו פסולות. והנה, הסופר אומר לו, תשמע, לא נעים להגיד לך, אבל אתה מניח כל החיים שלך תפילין פסולות. מה עשה אותו יהודי? עשה סעודת הודיה גדולה, הזמין אנשים, רבנים, זמרים. אמרו לו, תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה עושה? אתה צריך לעשות יום צום, יום תענית, אתה 80 שנה. מניח תפילין פסולות מגיל 13, אתה היום בן 80, על מה השמחה הזאת? אמר להם אותו יהודי, אני שמח שהיום, לפחות מהיום, אני מניח תפילין מודרות, תפילין כשרות כהלכתם. אז נכון, אז עד היום הנחתי תפילין פסולות, שלא באשמתי. אבל מהיום אני אזכה להניח תפילין כשרות ומודרות, אז זה השמחה, וזה ראייה נכונה. שאדם בגיל כזה שיודע שהוא לא הניח תפילין כשרות, והיום הוא מסוגל להודות על זה ולעשות שמחה גדולה, שהנה מהיום אני אניח כמו שצריך. ובעניין הזה, גם שקשור לעניין של בשלח, נספר סיפור שיעביר לנו כמה אדם יכול לחיות בטעות ולעמוד בשלו, והוא יכעס על מי שינסה לשנה אותו. מסופר על איזה עשיר אחד גדול שהיה מחזיק ישיבה מאוד מפורסמת. כל חודש היה נותן להם המון המון כסף להחזיק את הישיבה, את הכולל, את המוסדות שלהם, היה מהגבירים החשובים שלהם. והנה יום אחד העשיר הזה ניגש לראש הישיבה ואומר לו, כבוד הרב, ברוך השם, הבת שלי הגיעה לפרקה, בת 18, אני רוצה לחתן אותה. אני רוצה שכבוד הרב ידאג לי לבחור הטוב ביותר שיש לכם בישיבה. בחור עילוי, עם מידות טובות, שרוצה לשבת ללמוד, בוודאי שעניין הכסף זה לא הבעיה, הכל עליי. החתונה, הדירה, הפרנסה, שישב וילמד, אני מסדר לו את הכל. או, איזה יופי. מי לא ירצה להיות חתן של העשיר? אמר לו הרב, בוודאי, בוודאי זכות גדולה, בוודאי שיש לנו הכרת הטוב לכבודו, שמחזיק את הישיבה, מחזיק את הכולל ואת כל הפעילות שלנו, בוודאי. טוב, אומר לו העשיר, כבוד הרב, הרב ישלח לי את הבחור הטוב ביותר, אבל אני, יש לי בחינה בשבילו. מה הבחינה? הרב ישלח אותו אליי לשבת, הוא יגיע אליי לשבת, ובערב שבת יאכל אצלי, ויתארח אצלי, ואחרי הסעודה אני רוצה לבחון אותו. אם הוא יענה לי על השאלה, הוא החתן שלי, אם לא, לא. והרב בסדר גמור. והנה הרב למחרת, קורא לבחור הטוב ביותר שיש לו בישיבה, בחור בעל מידות טובות, תירת שמיים, תלמיד חכם, אומר, תשמע, יש לי עכשיו בשבילך שידוך, אתה לא מאמין. אתה מכיר את הגביר הגדול הזה? אומר, בטח. אומר לו, הבת שלו, אני רוצה שאתה תיפגש איתה. הרב, באמת, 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 אתה בעזרת השם תשב ותלמד, יהיה מי שיפרנס אותך, ידאג לך להכל. בוודאי הרב, אני אשמח. מה אני צריך לעשות? אתה תתארגן, שבת הבאה, אתה הולך לביתו של העשיר בערב שבת, אוכל אצלו, שותה אצלו, דברי תורה, ואחר כך הוא שואל אותך איזה שאלה, הוא אומר שיש לו שאלה שהוא רוצה לבחון אותך. הוא
מה הארץ, אתה יודע, מה הוא יכול לשאול אותך, אתה תמיד חכם עצום, ברוך השם, בוודאי שזה לא יהיה בעיה בשבילך לענות לו על השאלה שלו. תענה לו, ובעזרת השם, תקימו בית נאמן בישראל. בשמחה הרב, ההוא מתרגשות כל השבוע, בקושי נרדם בלילה, להיות חתן של עשיר כל כך גדול, לא לדאוג לפרנסה, איזה זכות, איזה שמחה. כל השבוע הוא באמת בהתרגשות גדולה, יום מגיע יום שישי בבוקר, כל החברים שלו איתו ביחד, מארגנים אותו, הוא בשמחה גדולה, בהתרגשות גדולה, מתלבש יפה כמו חתן ביום חופתו, מגיע השבת, הולך לכיוון ביתו של העשיר. והנה הוא מגיע לשם, הוא לא רגיל לראות דברים כאלה, אחוזה בצורה מושקעת ביותר, עם גינות ופרחים ומתשעות, עד שהוא מגיע לכניסה של הארמון, הוא רק צריך להגיד תפילת הדרך, מרוב שיש שם דרך ארוכה. והנה הוא מגיע לאחוזה הזאת, הוא נכנס בפנים, והוא רואה שטיחים ונברשות, ואיזה יופי, איזה פר והדר, הוא לא מצליח להוריד את העיניים שלו, הוא לא מכיר דברים כאלה. והנה העשיר קורא לו, ברוך הבא, בוא תיכנס, תשב. הוא רואה שולחן כיד המלך, כל סוגי הדגים, הבשרים, הסלטים, משהו שלא יאמן. הוא אמר, וואי, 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 אני לא רגיל לדברים כאלה. הוא בא והתחיל לטעום מזה ומזה על תנח ידיך, אוכל מזה, אוכל מזה, אוכל מהו. הוא לא מכיר, רוצה לטעום. והנה, הם אוכלים, שותים, שרים שירי שבת, אומרים דברי תורה, והנה השיר אומר, טוב, ידידי היקר, אני שמח שבאת אליי, אני סומך על הרב שהביא לי בחור טוב, אתה נראה בעל מידות טובות. בוא נשמע אם יש לך תשובה לשאלה שלי, שאני, יש לי אותה קושייה הרבה הרבה מאוד שנים, ואם אתה תפתור לי אותה, אתה תהיה החתן שלי. אומר לו הבחור, בבקשה. אומר, תשמע, אנחנו כל ערב שבת מתפעלים בבקנסת ואומרים את פרק במה מדליקין, ושם נאמר, אין מדליקין בחלב נחום. מה נחום עשה שלא מדליקין בחלב שלו? הוא חושב, אומר, איזה נחום, מה הוא רוצה? אין מדליקין בחלב, נחום המנדי אומר, מדליקין בחלב מושל וכו'. אומר לו, מכילה, אדוני היקר, אבל לא קוראים ככה, יש שם נקודה. אין מדליקין בחלב, נחום המדי אומר. רק הוא אמר את זה לעשיר. אתה לא מתבייש? אני 50 שנה קורא ככה, אתה תגיד לי איך לקרוא? שאלתי אותך שאלה, מה נחום עשה שלא מדליקין בחלב שלו? מכילה, אדוני עשיר, לא קוראים ככה. עוד פעם אתה חוזר, חצוף מחוצף, תתבייש לך, תסתלק מהבית שלי. לא נתן לו אפילו לברך ברכת המזון, זרק אותו החוצה, מסכן במפח נפש, ההוא הלך בעצבות גדולה לכיוון הישיבה, והנה הוא מגיע לשם, החברים שאומרים אותו, מה קרה? סיפר עליהם את מה שקרה. והנה, יום ראשון בבוקר, העשיר מגיע לישיבה, אומר לו, כבוד הרב, הרב צוחק עליי, זה מה שהרב שולח לי, זה מה שמגיע לי, ביקשתי את הבחור הטוב ביותר. שאלתי אותו שאלה, הוא אומר לי, זה, מה זה הדברים האלה? אומר לו, הרב מכילה, יש לי בחור בדיוק בשבילך. הרב ראה שמדובר פה עם אחד קצת שצריך מישהו קצת שידע לסדר אותו. אמר, יש לי בחור, ידע בדיוק איך לטפל בו. והנה, הרב קורא לבחור מהישיבה, אמר, תשמע, אני רוצה שאתה תהיה חתן פלוני. וואי, איזה שמחה, אותו דבר. תשמע, יש לו איזה שאלה, אתה תדע איך לסדר אותו, לענות לו כמו שהוא רוצה לשמוע, אני סומך עליך. אותו דבר, באותו התרגשות, בערב שבת, הוא הולך מתפלל למעשיר, ניגש איתו לביתו, מתפלל מהבית, ניגש לסעודה, מתפללים, שרים. ואז העשיר אומר לו, הנה הגיע שעת המבחן שלך, תגיד לי למה לא מדליקים בחלב של נחום? הבחור מסתכל על העשיר, עוצם את העיניים ואומר, וואי וואי וואי, איזה שאלה, איזה שאלה. אפילו הראשונים לא שאלו אותה. בזוהר הקדוש היא לא מוזכרת. אני לא יודע, זו שאלה שאין לה פתרון. העשיר מבסוט, אשתי, את רואה? את רואה? זה תלמיד חכם. או, סוף סוף הראש שיבה הביא לי מישהו רציני. זה תלמיד חכם, והוא ממשיך. זה קושייה עצומה שאין עליה פתרון, זה אולי מדרש הנעלם, אולי משהו צריך להסתכל, זה דבר. אני לא יודע, זה לא חשבתי לשאלה הזאת, זה פשוט, והוא מבסוט, העשיר מתנפח, את רואה ביתי? סוף סוף יש לך חתן כמו שצריך. בוא נראה מה תהיה לה תשובה, אבל לפחות הוא מבין עניין. אומר לו, אבל אתה יודע מה? יש לי תשובה בשבילך. או, אני רוצה לשמוע. בפרשת בשלח, שפרו שלח את עם ישראל ממצרים, איך כתוב? ויהי בשלח פרו את העם, ולא נחום אלוקים דרך ארץ פלישתים. מה הפירוש? שהעם ישראל יצאו ממצרים, היה שם אחד בשם נחום. הוא עמד בכניסה, ביציאה מארץ מצרים, ואמר, אף אחד לא יוצא. אמר הקדוש ברוך הוא, נחום, אתה לא נתת לצאת לעם ישראל ממצרים?
לא מדליקים בחלב של נחום. לכן לא מדליקים בחלב של נחום. השיר שמע את התשובה הזאתי. וואי, איזה שמחה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אשתי היקרה, תביא לחיים. הנה, יש לנו חתן. זה תלמיד חכם. זה אחד שמבין עניין, שיודע לענות על שאלות כמו שצריך. איזה שמחה היה שם, וככה באמת מקימו את השידוך שלהם, הבית נאמן בישראל, שקם על זה. ואנחנו רואים מכאן שאדם יכול לחיות בטעות. 50 שנה הוא קורא בטעות, ומישהו שירצה לשנה אותו, הוא יתעצבן עליו, הוא כעס עליו. וזה היסוד הגדול שאנחנו צריכים לדעת. לא מעט דבר טוב מחבר. הקדוש ברוך הוא שלח לך איזה חבר שיראה לך את העיניים, איזה עצה טובה, איזה משהו שהוא טוב בשבילך. אולי הגיע הזמן שתשנה את עצמך. נכון שהתרגלת ככה, נכון שכל השנים אתה מרגיש שככה אני חייב, זה הכי טוב בשבילי. אבל תקשיב, איך החפץ חיים היה אומר, אם אני רואה משהו, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתקן את הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא לא מראה לאדם סתם דברים. אפילו שלא יראו לך, אבל אתה ראית דבר אצל חבר שלך, סימן שאתה גם חסר בזה, אתה צריך לתקן בזה. בוודאי אם מישהו בא ומהיר לך בצורה יפה ואומר לך, תשמע, אני אוהב אותך, פה כדאי לשנות, פה כדאי לעשות, בוודאי שמוטלת עליך החובה להשתנות, וזה לטובתך. היא רצון שנזכה לקבל את הרמזים שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, וללכת בדרך הישר, בדרך של אבותינו הקדושים, אמן כן יהי רצון.